יו, הברק הזה, את קולטת איזה מלך? זה בדיוק מה שהתוכנית הזאת הייתה צריכה. כן, השאלה זה מה שהם היו צריכים. סליחה? אכפת לך ממשתפים של ריאליטי? חשבתי שאת בזה לזה. אני לא בזה, אני גם לא מדברת על התוכנית, אני מדברת על החיים. את יודעת, אנשים סך הכל מחפשים חום, וכשהם לבד, אז הם לפעמים עושים טעויות, מתבלבלים. כולה התנשקו, וקצת יותר. אבל מה זה קשור לקרבה? לפעמים דווקא בסקס אתה מרגיש הכי רחוק שיש. תראי, תקשיבי רגע, אני רוצה לדבר איתך. אני רוצה קו חדש לגמרי. משהו יותר ממלכתי ככה, עם קלאסה, מה את אומרת? יותר ממלכתי ממך? אין דבר כזה מותק. די, נו, אני לא צוחקת, אני הולכת אל מייק אובר עצבני, אוקיי? גם איתן הולך לעזור לי. כן, אנחנו כולנו יודעות איך איתן אוהב לעזור לצעירות בתחילת דרכן. תשאלי, תראי. תעשי רגע פריז. הנה, זה בדיוק הלוק הפריג'ידי שאני רוצה. סבבה? חיים. תודה, מותק. היי, אולי כדאי שנמצא לנו איזה שולחן? נראה לי נפלנו פה על שירה וטרי באמצע דייט. מה דייט? איזה דייט? סתם שתי חברות יושבות שותות משהו, מה? נראה לך כל כך מוזר שאת צריך ללכלך על זה? אז את תרגעי, מה את מתנפחת? צוחקים עלייך. אתה והמוח המתונה שלך, אני זזה, נהיה לי פה קצת כפוף. יאללה, ביי, ביי. ביי, תבלי. Boy, what should I do? Don't you wish you could?